שלום, אני אמרי ברוד. ברוכים הבאים לקומונת ניצנים. בואו תיכנסו לחוויה של פעם בחיים. זה הסלון שלנו. אתה רואה סלון מרהיב, מרשים, סלון נפלא. כאן אנחנו יושבים, מתפננים, מדברים, עושים צחוקים, צחוקים של החיים. זה המטבח. בו כל מה שיוצא מהבטן נכנס לפני. הכל מוכן פה, מכינים, מבשלים, נהנים. אהבת? אהבת את המטבח? זה החדר של הבנות, זו אמה אחת גדולה. אל תיכנס, עדיף שלא תיכנס. בוא אחרי. בוא, עזוב, בוא. זה עוד חדר של הבנות, כרגע מישהי ישנה שם. בשקט. זה המחסן וחדר הכביסה. כאן תולים, מתפננים. טוב, בוא, אל תשקע פה יותר מדי, לא מעניין, בוא. הג'ויה. פו. זו לה הכי טובה, בתקם כולו. כאן זה חדר הבנים. למרות שהוא חדר הבנים, תמיד יש בו בחורות. כי הבחורות אוהבות להיות עם הבנים. וגם הבנים אוהבים להיות עם הבחורות. גם אתה אוהב? אתה אוהב? לכי לי שם חמוד. בוא. זה המקלחות, זרם של יופי. זה האורות, זרם מים מפחיד. מים חמים. אין דברים כאלה. שלום, עכשיו אני בפרדס. המקום שבו פירות אני לועס. מקום נפלא, מרענן ומרשים ביותר. בפרדס אפשר לעבוד, עבודה חקלאית ומענה. מהבוקר ועד הצהריים. רגע, אני מסביר לה של המלששים. תראי לי? רגע. מה זה? זה נראה לי כמו מורקה, אבל אולי חוששני שזה בכלל טבורי. או מיכל, או אודם, או סוצימה. ברוכים הבאים לנוי. כאן עובד יובל הגוי. בנוי דואגים לטיפוח הגינות בקיבוץ וטיפול שהקיבוץ יראה יפה. מה קורה יובל? טובה. בוא תראה את המחסן המדובר שלכם, בוא נראה מה קורה גיא. זה הבוס שלנו, בוס חמוד. איזה מחסן זה? המחסן של הנוי, תראה איזה כפות יש לנו פה. כל טורי המלמייה. צ'יזס, אחי, צ'יזס. מסור. כל מה שאתה רוצה. תוריד את היד, תוריד את היד מהכלי. אחי. שלום וברוכים הבאים לענף החינוך והגנים. כאן הילדים של ניצנים מתחנכים. בואו אחריי. בוא, גם אתה חמוד, בוא. זה הגן הנפלא שלנו, תראו כמה צעצועים, איזה יופי, איזה כיף. זה גרוע מה שאני עושה. שלום, ברוכים הבאים לרפת. כשאני נמצא כאן, שום פרה לא מייללת. בואו אחריי ותגיעו למקום הכי מסריח בארץ. בואו. ובכן, כאן חולבים את הפרות. כאן כל החלב של השוקו והקפה הנפלא שאתם שותים כל יום מגיע מכאן מניצנים. מקום נפלא ומסריח מאוד.